ברור. שלום כרמל דנגור. שלום היום. היום בית המשפט, הצגת השחרור של המעצר של שני החשודים היהודים מבורקה הגיע היום לסיומה. בית המשפט המחוזי משחרר את יחיאל אינדור למעצר בית, נכון? כן, יחיאל אינדור, החשוד המרכזי, מי שלמעשה ביצע את הירי. אין מחלוקת על כך שהוא זה שביצע את הירי, אבל הגרסה שלו היא שהוא ירה לצורך ההגנה העצמית. המשטרה טענה כמובן אחרת. בסופו של דבר, לא בית משפט אחד, לא ערכאה אחת, אלא שתי ערכאות, גם בית משפט השלום בירושלים. גם המחוזי משחררים אותו למעצר בית עד יום חמישי הבא. רק נגיד דבר למען הסר ספק, אפרופו הערה שנאמרה כאן. אם לבית המשפט היו מוגשים חומרים סודיים שקושרים אותם לאירוע, בית המשפט היה משאיר אותם במעצר, כי בשלב הזה של הערכות מעצר אין צורך לחשוף את הדברים. לכן לבית המשפט אין חומר מהסוג הזה, יש לבית המשפט חומרים אחרים על תפקידם הכללי של האנשים האלה בהתיישבות או בהתנחלות או זה. וזה דברים שהם יכולים להביא למעצר מנהלי, אבל לא למעצר סביב האירוע הזה. נכון, כדי ההבדל, להגיש מיכל, בכל תחום, לא רק באירועים מהסוג הזה. השב"כ מתוסכל מזה מאוד, שאין לו הוכחה. בסופו של דבר, כן, בסופו של דבר, כדי להגיש כתב אישום נגד אדם, שוב, לא רק באירועים מהסוג הזה צריך ראיות, והיום בית המשפט אומר שמצב הראיות כרגע לא מספיק, לא רק כדי להגיש כתב אישום, אנחנו עוד לא בשלב הזה, אלא הוא לא מספיק כדי להשאיר את יחיאל אינדור במעצר, והוא משוחרר למעצר בית. איזה סאגה. היו כאן 9 דיונים בבתי המשפט, בכל הערכאות, גם בשלום, גם במחוזי וגם בבית המשפט העליון, תוך 11 יום, אני חושבת שנשבר כאן איזשהו סי. בהחלט. אז נגיד שלום לעורך הדין אביחי חג'בי. ערב טוב. ערב טוב, איילה. למעשה, בית המשפט משחרר אותם באופן סופי היום? כן, היום בית המשפט המחוזי שם סוף פסוק לפרסה שייצר דובר צהל ושייצרו שירות הביטחון הכללי ואמר שי, לפי הנרטיב שהם ניסו לספק כאילו מדובר בטרור יהודי. היום בית המשפט המחוזי אישר את החלטת בית משפט השלום שקבעה באופן ברור שאין תשתית ראייתית מספקת, שהטענה להגנה עצמית של יחיאל אינדור לא נסתרה, ושניתן להמשיך את החקירה כשהוא מצוי במעצר בית. אני רוצה לבדוק איתך, ברשותך, כמה נקודות עובדתיות. השטח שבו היה רועי הצאן הוא השטח של הכפר בורקה או לא השטח של הכפר בורקה? חד משמעית לא. גם אנשי היחידה החוקרת כבר בדיון הראשון אישרו שהאירוע היה לא בשטח הכפר בורקה. פלסטינים מהכפר בורקה יצאו לעבר מתנחלים לתקוף אותם. חד משמעית לא. כל הנרטיב הזה שדובר צהל סיפק בתחילת הדרך, הבהרנו את זה במהלך השבוע האחרון, שזה לא היה בכפר בורקה. לגבי נקודה נוספת, רבים תוהים למה רועה צאן צריך לצאת בערב שבת עם הצאן. מה, הצאן לא עושה קידוש? מי שמבין בראיית צאן מבין שבקיץ רועי הצאן יוצאים אחר הצהריים, בגלל השמש הקופחת יוצאים אחר הצהריים. כל רועי צאן של יום אחד מבין את הדברים האלו, וזה הדבר, הוא לא נדיר, הוא אגב הוא דבר שהוא שכיח בתקופה הזו, בתקופת הקיץ. יש סיכוי שנראה פה מעצרים מנהליים אחרי שבעצם לא הצליחו לקשור אותם למעשה? תראי, אני חושש מזה. אני חושש שכשהצד השני מפסיד 6-0, אז הוא מביא מהלכים לא ראויים ולא הוגנים. אני מקווה ששירות הביטחון הכללי וצהל יבינו שהאירוע הזה אירוע של טרור, אירוע של טרור פלסטיני, ואין מקום להשתמש בשל האירוע הזה בהליך כה דרקוני של מעצר מנהלי. עורך דין חג'בי, יכול להיות שאנחנו חווים פה כיפוף ידיים בין שב"כ, משטרה, לבין המתנחלים והפוליטיקאים אולי, שהוא מעבר לאירוע הזה? אני חושב שהם לקחו, גם שב"כ וגם פרקליטות המדינה והמשטרה לקחו את האירוע הזה באופן אישי. אני חושב אבל שהדבר נעשה בגלל אותו נרטיב שסופר בהתחלה, והם לא ידעו איך לרדת מהסיפור ולהודות שהם טעו. תודה רבה, עורך דין אביחי חג'בי. תודה, יאללה. תודה רבה. שלום חיים גולדי.